Shalom à toutes, shalom à tous. Voici donc une nouvelle mélodie que j'ai composée sur le psaume 92, Mizmor Shir. Mizmor Shir leyom ha-Shabbat, tov leodot l'Adonai, uzalmer לשמחה עליון, ולזמר לשמחה עליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינוך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, וזלמר לשמך עליון, וזלמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועליך, ממעשה ידיך ארנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת,